הנה שלגיות, הנה שלגיה כמו קרחון קטן בדרך לבעלי הטרולים. יש פה כמה פרות טרוליות. יפה, פסה של טרול קיבלת. אז רגע, כאן בצד זה מצבות של טרולים שמתו כשהם סללו את הדרך? או שזה סימני הדרך שלהם. כשהם סללו, כשהם מתו כשהם סללו את הדרך? כן. יפה. הרבה טרולים מתו כאן. לכן... אני רואה למעלה את המכוניות. וואלה, הוא באמת עושה את זה. מעט שנוהג את זה. מה זה? באוטובוסים זה היה מפחיד. היום שאני נהגת כבר, שאני נוהגת טוב והרבה, זה שאני נוהגת. תלנה, את רוצה, את יכולה לעלות פה ברגל. יש מדרגות. סגיריה? זה פחות מפחיד ממה שחשבתי. חכי כשנגיע עד הסוף.